שמי דרור חזיזה. שמי פרדי. אנחנו רוצים להדגים לכם אימון לשיפור המהירות בכדורגל. חשוב לציין, לפני האימון חייבים לעשות חימום אינטנסיבי, ובסוף האימון תרגילי גמישות ומתיחות. שפרדי ידגים כרגע זה מספר תרגילים לשיפור טכניקת הריצה. התרגיל הראשון, עקבים מתחת לישבן, דגש על הורדה חזקה של כף הרגל ודחיפה אל הקרקע עם כל כף הרגל על הקרקע. התרגיל הבא, הרמות ברכיים, נועד להגדלת טווח התנועה בירך. תרגיל נוסף של הרמות ברכיים ישלב עבודה גם על שיווי משקל מספר צעדים ועצירה חדה עם רגל למעלה. את אותו התרגיל פרדי ידגים גם עם ריצה צידית, גם פה האלמנט החשוב הוא שיווי משקל. בתרגיל הבא הדגש הוא על הטכניקה של היציאה מהמקום. מנח גוף לפנים ודחיפה חזקה של הרגל אל הקרקע. דרור כרגע ידגים לנו כמה תרגילי קואורדינציה. תרגיל ראשון, פרם פרם. תרגיל נועד לשיפור תדר צד בנוסף לקואורדינציה. תרגיל שני לשיפור קואורדינציה, תוך כדי ריצה, 2-3 צעדים, הרמת עקב ומתחת לישבן. תרגיל דומה לתרגיל, פשוט הרמת ברך גבוהה, כל 2-3 צעדים. התרגיל הבא, תרגיל די מתקדם מהתרגילי קואורדינציה, הרמת ברכיים גבוהה תוך כדי שילוב הרמה למעלה ולצדדים. אפשר לעשות את זה רק לצד אחד או לחלופין לשני צדדים, שמאלה וימינה, כמו שכרגע עושה דרור. פרדי ידגים כרגע תרגיל לשיפור אורך הצעד וכוח מתפרץ, נקרא צעדי איילה. ידגים כרגע אימון מחזורי, שזה בעצם אימון במספר תחנות שמשלבות עבודה גם על כוח מתפרץ והמרה בעצם לתנועה שאנחנו רוצים, למהירות. כאן יש לנו לנצ'ים עם מעבר משוכות, קונוסים במקרה הזה, ויציאה לספרינט של 10 מטר. תרגיל נוסף שפרדי ידגים משלב עבודה על כוח וכוח מתפרץ, במקרה הזה סקווטים עם כדור כוח. זו הצורה הרגילה של הסקווט. פרדי ידגים תרגיל אחד יותר מתקדם עם ג'אמפ, הנחה של הכדור וקיצות מעל קונוסים ויציאה לריצה 10 מטרים. תרגיל הבא, דרור ידגים לנו, זה תרגיל עם טיפול בכדור. תרגיל הוא ריצה עם הכדור בין קונוס לקונוס. עוזבים את הכדור, ריצה מהירה עד הקונוס הבא, חזרה, לוקחים את הכדור וממשיכים לקונוס הבא.
התרגיל הבא רלוונטי לכדורגל, שינויי כיוון, עבודה על מהירות. פרדי ידגים ללא כדור. זהו, לא שייך. ואותו תרגיל, דרור ידגים לנו עם הכדור. עכשיו שאנחנו נדגים זה עבודה כנגד התנגדות, במקרה הזה עם גומייה. בערך 15-20 שניות, עבודה מהירה, שחרור רצועה ויציאה אל הקונוס. אותו תרגיל מה שעשינו מקודם, בלי כדור, מוסיפים את הכדור, מאוד מומלץ לשחקני כדורגל כמובן.